ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית. תראו, בתחילת המשבר פרגנתי לממשלה שנוהגת באחריות ולא בפופוליזם, ולא מפזרת סתם כספים. בשלב כלשהו התחלתי להעביר ביקורת. כשראיתי שאין תוכנית כלכלית מסודרת עם מנועי צמיחה, ובעיקר שיש דמי חל"ת ואבטלה ארוכי טווח שמהווים תמריץ שלילי לחזרה לעבודה. יש עוד דברים רבים שצריך לעשות ולסדר ולתקן. אבל גם צריך להיות הוגנים ולהבין שכשאנחנו ירדנו ברבעון השני ב-28.7% בתוצר במונחים שנתיים, ארצות הברית ירדה ב-33%, גרמניה ב-35%, קנדה 40%, צרפת 45% וספרד 56%, ואנגליה ירדה בכ-60%. אתם קולטים? אנחנו נמנים על המדינות שנפגעו כלכלית הכי פחות בקורונה. ויש מדינות מפותחות כמו ספרד ואנגליה שנפגעו כלכלית בכלל פי שתיים מאיתנו. נתון נוסף, בנק ישראל עדכן את התחזיות לירידה בתוצר השנה ל-4.5% בלבד במקום 6%. זה שיפור אגב של 25%, זה לא קצת. ול-7% אם יהיה סגר נוסף השנה כנראה ברבעון הרביעי במקום 9%. אז המצב משתפר ומשמעותית. עכשיו תראו, בשבוע שעבר הייתי באילת. הטיילת עמוסה באנשים מבלים, הקניונים גם. ביקשתי להאריך את פינוי החדר במלון ב4 שעות, בתשלום, בלי טובות. אמרו לי שאי אפשר. אין חדר אחד פנוי, אפילו בדחייה של 4 שעות. שלשום יצאתי עם אשתי לבית קפה בנמל תל אביב. מיקומנו בתור לקבלת שולחן היה בערך 17. האמת, במסעדות הלא כשרות יש פחות תור, במסעדות הכשרות יותר. טיילנו שעה בנמל עד שהתיישבנו. אני אמשיך להעביר ביקורת על הממשלה ועל התוכנית הכלכלית, כי זאת ביקורת בונה, ותמיד יש מה לשפר. גם עכשיו. אבל אפשר גם להגיד שפו, ותודה. כי עם כל הקשיים של הממשלה המורכבת והבעייתית הזאת, ושרים שבמקום לתמוך, לפעמים מסיבות פוליטיות, צריך להגיד את זה, מערימים קשיים. הביצועים של הכלכלה שלנו במשבר הזה טובים, ויחסית לעולם הם מצוינים. יש מספרים, כן? זה לא משהו שאפשר להתווכח עליו. יחסית לעולם, מצבנו מצוין. אז מפה, אחרי כל הביקורת וכל הדברים האלה, אני רוצה להגיד שפו ותודה לשר האוצר ולראש הממשלה. ואנחנו אומרים ערב טוב לאמיר וייטמן, יושב ראש הליברלים בליכוד. ערב טוב. אנחנו אומרים ערב טוב לעוזיאל בריח, יושב ראש העצמאים בליכוד. ערב טוב. ואנחנו אומרים ערב טוב לחן בר-עוז. ערב נפלא. ולא ליכודניק, ממייסדי אני שולמן, אבל אביך זיכרונו לברכה שנפטר לפני שבועיים היה ממייסדי הליכוד, נכון? ממייסדי הליכוד. מייסדי הליכוד. עמוד התווך של המדינה. המדינה, אז משתתפים בצערך קודם כל ושמחים שאתה פה. תודה רבה. אמיר, בוא נתחיל איתך. אתה מסכים עם מה שאמרתי? ככה, אני רוצה לסייג קצת. אני חושב שהביצועים הכלכליים של ישראל באופן יחסי, כמובן, הם יחסית באמת פחות גרועים ממה שאנחנו רואים בעולם. מסיבה מאוד פשוטה, זה שישראל ברמה הבריאותית התחילה בחודשיים הראשונים או שלושה של המגפה, התמודדה טוב יותר עם המגפה לעומת העולם. וגם על זה צריך להגיד שפה לראש הממשלה, כן, החלטה שלו. כן, אבל כן. ברמה עניינית עכשיו, לא עניין, אני לא פה... מה שחשוב פה זה לא לחלק קרדיט. לא, לי זה חשוב, אני אגיד לך למה, כי אנחנו מעבירים הרבה ביקורת. וברגע שאנחנו מעבירים הרבה ביקורת, כשצריך להגיד שפו ותודה, צריך גם את זה, גם את המילה הטובה צריך. לא, לא, אין ספק כמובן. אבל מה שאני רוצה להגיד זה לנסות להבין את הנתונים. זה מה שפה באמת חשוב. מה שחשוב זה להבין שהביצועים הם פחות גרועים מהאלטרנטיבות, משום שמדינת ישראל התמודדה בחלק הראשון של המגפה, היא מתמודדה איתה בצורה שהיא טובה יותר לעומת שאר העולם. יש לזה גם סיבות אובייקטיביות, אנחנו יחסית אי מבודד, אז זה יותר קל אצלנו לטפל עם המגפה, אבל זאת הסיבה המרכזית, לא התוכניות שבאו אחר כך. כל התוכניות וכולם כבודם או חוסר כבודם במקומו מונח, כן? אבל הם לא מה שהכי חשוב. הכי חשוב זה איך אנחנו מתמודדים עם המגפה. ויש למין האנושי, יש המון המון ניסיון היסטורי עם התמודדות, עם פנדמיות, עם מגפות כלל עולמיות. ובסופו של דבר, הנזקים הכלכליים, האנושיים וכו', לאורך זמן, הם פונקציה לא של תוכניות כלכליות, אלא של המצב הבריאותי. וזה הנקודה החשובה והמרכזית שאנחנו צריכים להתעסק. אז אני רוצה להבין, יש לנו עכשיו גל שני.
ומתפתח ברמה כזו או אחרת. מה אתה אומר בעצם? אתה מצדד באלה שדורשים סגר נוסף? לא, את זה לא אמרתי. השאלה היא במקום, את זה אני לא אמרתי. משום שאנחנו גם מסתכלים על מדינות כמו שוודיה, שהתמודדו בצורה אחרת לגמרי, וגם שם, דרך אגב, הפגיעה הכלכלית היא יחסית דומה לפגיעה הכלכלית שיש בישראל. ובישראל הייתה תגובה הרבה יותר חריפה. עכשיו, אני לא אפידמיולוג, אני לא רופא, ואין לי את הכלים המקצועיים על מנת לקבוע שצריך להתמודד עם המגפה ככה או אחרת. אני מעדיף לא להיכנס לזה, כי זו לא תפקידי ואין לי מומחיות והבנה בזה. אבל כן אני אומר שאסור לנו לשכוח את סדר העדיפויות הנכון. סדר העדיפויות היא קודם כל, כדי שאחר כך הכלכלה תוכל לתפקד, אנחנו חייבים להחזיר את המצב הבריאותי לאשורו, ולדאוג שהציבור ירגיש נוח, קודם כל לעשות עסקים, ללכת לצאת, לבלות, כן, אבל הרבה פעמים זה, הרבה פעמים, אתה יודע, זה או זה או זה, כי אני לא חושב. תראה, אני חושב שאנחנו, אתה יודע, אני רואה את זה בחוץ, אנחנו לומדים לחיות עם המגפה, אנחנו לומדים לבלות עם המסכה, אם אמרנו פעם לא נלך לקניון עם מסכה והכל, אבל אתה צודק, בגלל זה אני רק רוצה לסיים ולהגיד, אני לא באתי לצדד בסגר, כי זו לא הנקודה. הנקודה היא שאנחנו בתור חברה, בתור מדינה, חייבים ללמוד להתמודד ולחיות עם המגפה. זו הנקודה המרכזית. אם בזה אנחנו נצליח לטפל, אני מעריך ומקווה ומאמין שלאורך זמן אנחנו גם נוכל להחזיר את הכלכלה התוואי הנכון, חרף התוכניות הכושלות של הממשלה. תשמע, עוזיאל בריח, יושב ראש העצמאים בליכוד. ערב טוב. ערב טוב לך, אנחנו עם שני ליכודניקים פה. תגיד לי, אתה חושב שהממשלה תפקדה כראוי? אני אגיד לך משהו. כשאני שמעתי וראיתי את הנתונים שאתה ואני גם מכיר אותם, ליבי נחמץ. כי בעצם זה שאני רואה שמדינות אחרות, מה שאומרים, הכניסו יד הכיס ולכיס עמוק, ובמדינת ישראל הגרושניקים, שזה הפקידים של משרד האוצר, הם ניסו לחסוך לנו על כל גרוש ושקל. צריך להבין, כל חיסכון כזה, זה מוחץ יותר ויותר את העצמאים בארץ, זה דוחף אותם עמוק ועמוק יותר רגע, באדמה. אבל רגע, הנתונים הראו שאנחנו, מבחינת אובדן תוצר ברבעון השני, אנחנו במדינות עם המצב היותר טוב מבין מדינות ה-OECD. אני רוצה להגיד חבר'ה העצמאים, ה-DNA של העצמאים, הם יודעים להסתגל לכמעט כל מצב. אם יסגרו להם את הדלת, ייכנסו מהחלון. אם יסגרו להם את החלון, ייכנסו מהערובה. ה-DNA הוא בעצם להיות יצירתי ולחשוב מחוץ לקופסה. אז כשאנחנו קיבלנו את הקורונה, אז בעצם הצלחנו להתמודד בצורה כזו או אחרת עם המצב. אבל מדינת ישראל, כשאני רואה כמה היא פיזרה הבטחות, כמה היא פיזרה מילים, ובפועל מה הגיע לבעלי עסקים, שזה כמעט כלום, אז שאני רואה את הדבר הזה, ליבי נחמץ, ואני בעצם רוצה להגיד שבעצם הזעקה שלנו כבר, אין לנו קול לזעוק את הזעקה. אני ליכודניק, ואני רוצה, כמו שאתה אמרת, להכיר טוב ולהגיד תודה על מה שנתנו. אנחנו לא מבטלים את מה שנתנו, ואני רוצה להגיד כמובן תודה, אבל, מה שנתנו זה פירור. אנחנו צריכים פתרונות עומק, פתרונות יסודיים, פתרונות ממשיים, ולא איזושהי אמירה שייתן איזשהו פלסטר למחלה יותר קשה. אני לא אומר תודה על מה שנתנו, כי נתנו במסגרת התפקיד. אני אומר תודה על התוצאות שהם הגיעו אליהם, כי לדעתי הגיעו לתוצאות הרבה יותר טובות. אגב, זה גם נכון, זה גם קשור למצב הבריאותי, אבל זה גם קשור לזה שהגענו למשבר הזה עם צמיחה הרבה יותר טובה ממדינות ה-OECD, עם אבטלה, עם מצב של כמעט משק בתעסוקה מלאה וכל זה, זה גם קשור לזה. אני חשוב גם, חשוב קצת להיכנס לעובי הנתונים ולראות שבעצם מי הקטר שבעצם הביא את הנתונים, זה ההייטק וזה החברות הגדולות שבעצם עושים עסקים, ודווקא בתקופת קורונה, וגם בתקופות מלחמה, שבין מלחמות, הן בעצם פורחות. אז בעצם הן מושכות את כל הנתונים למעלה. אבל אם נקלף את הנתונים האלה, אנחנו נראה שהתעשייה, התעשיינים, התעשייה הלואו-טק, כמו שנקרא, בעצם אין לנו אוויר, נגמר לנו האוויר. אז מבחינת הנתונים יודעים להתעדר בתמונות יפות, אבל בפועל האנשים של האולמות, האנשים של המסעדות, האנשים כמוני של התעשייה, שאנחנו מייצרים חלקים אפילו לתעשייה ביטחונית,
אין לנו אוויר. והמדינה לנו בעצם לא נותנת פתרון, והיא באה נותנת כותרות שבעצם הצמיחה היא יותר טובה שחקבו. מדד אמון הצרכנים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, היה בו שיפור לאחרונה. אפילו בנק ישראל, אתה רואה, הוא משפר את התחזיות שלו. זאת אומרת, רואים את השיפור, אני גם רואה את זה ברחוב, אבל טוב, ברחוב זה לא סטטיסטיקה, אבל אתה רואה את השיפור גם במדד אמון הצרכנים. זו בדיוק הנקודה שאני החלטתי לצאת למאבק. שהממשלה הזו, בעצם מה היא עשתה? היא נתנה לציבור הרחב, שזה כ-90% מהציבור, שזה השכירים במדינת ישראל. נתנו מענקים, נתנו דמי אבטלה, נתנו חלטים. אני הגעתי למצב שיש לי היום עובדים, שאני אומר להם, תבואו לעבודה. אומרים לי, מה פתאום? אני משתנה, יותר טוב לי אבטלה, אני לא רוצה לבוא בכלל. כן, זה נכון. אני לא רוצה לבוא. זאת אומרת, אני בא ואומר עכשיו, אנחנו ה-10% שסוחבים על הגב את כל המשק הזה, אנחנו, כולנו כבר, אנחנו צרודים, אין לנו גרון. אז אני אומר לכם, ואני אומר, מישיר מבט, גם לישראל כץ, וגם לראש הממשלה, תדעו לכם, אנחנו לא מצליחים לעמוד על הרגליים, עם כל מה שעשיתם והפירורים שעשיתם, ואנחנו אומרים על זה כמו שוב, אני אומר תודה, אנחנו לא מצליחים לעבוד, ואם לא יהיה פתרונות ממשיים, ואם לא תסירו את החסמים המיידיים, שבעצם פוגעים בנו, אוקיי. אנחנו בליכוד נדע... זה שני דברים שונים, הסרת חסמים זה דבר אחד שכולנו בעד. כמובן, כמובן, כסף זה משהו אחר, אבל זה מכלול של דברים, אוקיי. זה לא משהו אחד אוקיי. שיפתור את הבעיה. אגב, הזאת. היה פה נשיא לשכת יועצי המס, נדמה לי לפני שבוע, והוא אמר דווקא שהתוכנית הכלכלית החדשה, כן, ירון גינדי, הוא אמר דווקא שהתוכנית הכלכלית החדשה בסדר, טובה, זאת אומרת, זה צעד בכיוון הנכון, הוא היה נשמע הרבה יותר מרוצה ממך, אני חייב להגיד, אבל שנייה, אני רוצה לעבור רגע לחן ברוז. אלה. ערב טוב גם לך, אלן. תראה, יש פה שני חבר'ה שנמצאים בליכוד, מגדילים את הכוח שלהם בליכוד, כדי להשפיע מבפנים. אתה ממייסדי השולמנים. רגע, תן לי להציג אותך, תן לי להציג אותך. אתה ממייסדי השולמנים, נכון? אתה ואביר קארה ו... אני נמצא שם מחודש אוקטובר-נובמבר, די מלווה את כל זה, מנהל את הפורום של נפגעי התיירות, אטרקציות ונפגעי הרכבת הקלה. אני שומע את החברים. למה לא להשפיע מבפנים דרך הפוליטיקה? אני שומע את החברים. אתה יודע, אני שומע אתכם. ואני שואל את עצמי גם את השאלה. אתם נמצאים בתוך הקבוצה הזאת שקוראים לה הליכוד. אני לא בא נגד לא זה ולא זה. לא ימין, לא שמאל. אנחנו קבוצה מאוד מאוד גדולה ורחבה. בשביל זה גם הצטרפתי אליה. גם כאיש עסקים שבנה את עצמו בשתי ידיו. בן לאבא, ואני כן אזכיר, אברהם ברוז. מי שזה שומע יכול לעשות גוגל להבין על מה מדובר. מנחם בגין היה אצלנו בתוך הבית. כן. אנחנו יודעים מה זה להיות מייסדים ולהילחם על כל דבר. יש פה מצב שהוא בעצם תלוש מהמציאות. אנשים פה לא מסיימים, לא את החודש, לא את החודשים האחרונים. הבעיה פה היא הרבה הרבה יותר עמוקה. עוד מתחילת הדרך שהחבריי בעצמאים או בשולמן, שמציינים שיש פה הליך בירוקרטי בעייתי של 72 שנה לעצמאים. אתה יודע, הקורונה לקחה את זה והעצימה את הבעיה. אבל מה עושים עכשיו, חן? מה עושים עכשיו? כן. אני חושב שלא מספיק. כרגע, מה שקורה, הם נמצאים בתוך הממשלה, זאת אומרת, הם עם האנשים שמחוברים. מה אתם עושים? איך אתם משפיעים? תשמע, אם אני צריך לעזור לחבר'ה שלנו, לעשות חבילות מזון ולסוע לפני שבועיים לאשקלון בלילה ולראות זוג עם תינוקת בתשעה חודשים ולהביא לה קריים, זה תעודת עניות לממשלת ישראל. ככה יש רבים. אבל יש קורונה, יש קורונה. תשמע, קורונה זה כבר הפך לי, תשמע, קורונה, אתה יודע, לפני 8 שנים, 9 שנים... אפשר לתת כסף לצלם. לא, אז אני רק אגיד לך, לפני 9 שנים אני הייתי בערך דבש עם אשתי ביפן. הגענו לשם, כולם היו עם מסכות, והכל תפקד. הרגשנו כמו חייזרים. במדינת ישראל היו צריכים לקחת את הכסף, דבר ראשון. אתה יודע, זו הצעה שאני חושב עליה. להשקיע בבריאות, ולפתוח את המשק. לתת מיליארדים לבריאות, ולתת לכל הכלכלה פה לעבוד. מה שקורה, סגר, אין סגר, תראה את המסעדות, החלטות שהן לא מציאותיות, מחליטים שבלי לבדוק גודל של מסעדה, 20 אנשים, אם מסעדה היא 400 מטר, אותם קריטריונים, דברים לא הגיוניים, לא מציאותיים. אי אפשר לקחת משהו אחד ולפרוס אותו. אז רגע, בוא ניתן עוזיאל רוצה להגיב. אני רוצה להגיד לך בצורה קצרה. בשביל להשפיע, וכמו שאתה אמרת, הקורונה רק
העצימה את הבעיות שהיו 70 שנה מקום המדינה. בשביל לפתור את הבעיה, צריך לשחק במגרש הנכון. אני אוהב את השולמנים. שולמנים זה אנשים טובים, כמוך, ששמים ממרצם, מכספם, ועושים הרבה דברים בשביל העסקים. אבל אתם לא משחקים במגרש הנכון. אני לא חושב שאתה יכול להגיד... אתם הולכים לפוליטיקה או לא? סליחה, רגע, רגע. אתה אומר, מה זה לא משחקים במגרש הנכון? אולי אתה לא משחק במגרש הנכון, ואני אגיד לך גם למה. כי אתה נמצא שם. ואתה יודע מה, רגע, שנייה מילה אחת, תן לי רגע. אנחנו עושים פה איזה פינג פונג שנראה לי הגון שננהל אותו בצורה הגונה. שנייה. אם הנכים... שנייה רגע. אם הנכים נמצאים באותו מצב תקוע כבר שנים, אם אבא שלי, שהוא היה לוחם באצ"ל, חי מקצבה, סליחה, של מסכנים, הבן אדם חי כמו מסכן, סליחה על הביטוי, עם כל התארים שהיו לו, וכמותם, אתה רואה את התוכניות בכל כלול ובצינו וכל המקום. אבל אתה מדבר פה על דברים של 50 שנה. לא, אני אצא לך במציאות יומית. בוא אני אגיד לך, שנייה, מערכת הבריאות, למשל שהזכרת, אז אני אגיד לך שמערכת הבריאות סובלת מחוסר בתקציבים לעומת הצמיחה השנייה, לעומת צמיחת האוכלוסייה כבר 40 שנה. בסדר, 40 שנה, אז לא מהיום. כן, אמיר. כן, אני מתנצל להשביץ פה את השמחה. זה לא שמחה, אנחנו לא בשמחה. המדינה אף פעם לא נותנת שום דבר. המדינה עושה רק דבר אחד והיא לוקחת, קוראים לזה מיסים. כל שקל שכביכול ניתן, זה לא שקל שניתן, וסליחה שאני אומר, זה כסף שנלקח. זה שקל שנלקח, והוא נלקח, ממי הוא נלקח ממך? מהשולמנים, והוא נלקח... הוא נלקח מכל הציבור, שוב. הוא נלקח מכל הציבור, אבל בואו לא נבלבל. כמו שאתה אמרת בצורה נכונה, 90%, 10% ששורבים 90%, הכסף הזה הוא נלקח ממך, מכם השולמנים. הכסף הזה שאתם שופכים, זה למעשה המדינה שלוקחת מהכיס שלכם, וחלק ממה שהיא לוקחת מהכיס שלכם, חלק, לא הכל, היא מחזירה מהצד השני. אז... אני מנסה להבין, ותראי, ליבי ליבי עם העסק, גם לי יש עסק קטן, בסדר? ובתחום אני יכול לשאול אותך שאלה קטן? שנייה, אני רק רוצה להשתים במשפט אחד. גם לי יש עסק. אני גם סובל מהתוצאות של הסיפור הזה, כמו כולנו. אבל בסופו של דבר צריך להבין שהכסף הזה, שאני רוצה שיגיע אליכם ויעזור לכם ולכם, זה לא שאני נגד, אבל צריך להבין מה התוצאות של הדבר הזה. הדבר הזה בסופו של דבר היא הכבדת עול המס ופגיעה בצליחה. אוקיי, אתה אמרת משהו שגם אני מאמין בו. שנייה, רגע. המציאות. רגע, שנייה, אנחנו תכף צריכים לסיים, כי הכסף הזה בא מאיפשהו. לא, זה לא שמחלקים כסף סתם ועוצרים אותו ולא מחלקים אותו, אבל שנייה, אנחנו לפני סיום, חצי דקה לך, חצי דקה לך, תסכמו. אני רוצה להגיד דבר, אני רוצה להגיד נקודה אחת מאוד פשוטה, שבעצם הכוח של העצמאים, כשהוא משחק במגרש הנכון ובמקום הנכון, הוא יכול להביא תוצאות מיטביות לעסקים ולבעלי עסקים. בזה שמדינת ישראל לקחה 6 מיליארד ופיזרה אותם ככה בימי ההליקופטר מלמעלה על כל הציבור, זה בעצם אני ואתה וחברינו שילמנו את זה. נכון. המדינה הייתה צריכה לעשות עם הכסף הזה דברים יותר טובים, יותר נכונים, לעזור לי, לך ולחברינו, לצמוח, לעשות, להגדיל את ההכנסות, שיהיה להם יותר מס בשביל שתוכל לעשות פתרונות ברפואה, בצבא, בכל המקומות. זה הפתרון. לא ישר לבוא לחלק ולעשות את העניין. Okay. ולעשות את זה, במגרש שאני מדבר, זה לבחור איזה צד אתה רוצה להיות. אתה לא יכול לקחת שני צדדים של המקל ולהגיד עם זה אני יוצא למאבק. כי בסופו של דבר מה שקרה מול בלפור, שיצאו להפגנות, ואז העצמאים, ואז בסופו של דבר מי השתלט על זה? הדגלים השחורים. זאת אומרת, באו החבר'ה ובעצם רצו לעשות טוב, יצא רע. בליכוד זה הפתרון. אוקיי. תן תגובה שלך חצי דקה, ורגע, ותענה על השאלה, אתם הולכים לפוליטיקה או לא? זה, אתה יודע, כל דבר בעיתו, ההחלטות הם, אתה יודע, יש מספיק חברים בפנים שיש להם את ההחלטות והשיקולים הנכונים. שמתי לב אחד מהשולמנים לא מכחיש את זה, אבל בסדר, אוקיי. תשמע, לא צריך להכחיש שום דבר, אנחנו רואים במציאות שהיא די קשה, בירוקרטיות. אם אתה מנהלים עסקים, אתם צריכים לדעת שבן אדם שיש לו עסק במדינת ישראל, הוא הולך לישון קם בבוקר, והוא רק צריך לדעת שהוא יוצא למלחמה באותו יום, הוא רק צריך לדעת מול מי, אז הטלפון הראשון זה יהיה כנראה מאחד הגופים שהוא יצטרך להתמודד איתם, להוריד את הבירוקרטיות מול בעלי העסקים. ותפסיק, כמה שפחות, אתה יודע, כולנו מסכימים. שנייה, לתת, זה אחד הדברים שהממשלה
יכלה כבר הרבה הרבה זמן לעשות לפני, ולהקל על הציבור. זה מה שאנחנו מנסים. בשיתוף מול, אומרים, אבל לא עושים. אנחנו צריכים לסיים, חברים. לצערים, היו עסוקים בסיפוח, איראן. היום אנחנו נעלה... שקורת מהליכוד היא יותר גדולה מאשר הביקורת מחוץ לאיראן. עד היום היו עסוקים בסיפוח. אנחנו צריכים לסיים. באיראן. צריך להזיק להתעלל באזרחים. אנחנו מסיימים, תודה רבה לכם. עוזיאל בריח, יושב ראש העצמאים בליכוד, אמיר וייטמן, יושב ראש הליברלים בליכוד. ברוז. וחן ברוז ממייסדי אני שולמן. תודה רבה לשלושתכם. אני רק חייב לחזור לפתיח שלי. חבר'ה, בקטע של התוצאה, במבחן התוצאה, יש קורונה, אין מה לעשות. הקורונה מביאה למשבר כלכלי, אין מה לעשות. במבחן התוצאה צריך להגיד שפה לממשלה, להמשיך להעביר ביקורת, להמשיך להגיד מה אנחנו רוצים, מה אנחנו חושבים שצריך להיות. אבל גם להגיד, כל הכבוד במבחן התוצאה, מצבנו מצוין. פרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו רוצים לדבר קצת על דובאי והסכם השלום, ואנחנו עם יורם דבש, נשיא הבורסה ליהלומים, ונשיא הפדרציה העולמית גם ליהלומים, נכון יורם? נכון, ערב טוב, מה שלומך ארז? ערב טוב. שלומי מעולה, אבל האמת היא שיש לי איזה חשבון אישי קטן איתך. אני מבין שכבר בינואר 2019 נשיא בורסת היהלומים של דובאי היה פה בארץ, 3-4 בלוקים מהבניין שלי, ואני לא הוזמנתי. האמת שזה לא רק ב-2019, זה גם פברואר 2020. ממש עם תחילת הקורונה, הזמנו, היה לנו כנס בינלאומי, היו לנו קרוב ל-500 לקוחות מכל העולם, את המשלחות מסין, עם כל הצער, ביקשנו מהם לבטל את האגב, והוא היה פה ב-10 לפברואר, ממש לפני מספר חודשים, אני יכול לספר לך שהוא היה... בתל אביב 10-15 פעם, חבר טוב ואיש עסקים ממולך. 10-15 פעם זה מדהים. אגב, אני מכיר גם משקיעים מקווייט ומכל מיני מקומות שמטיילים פה ומאוד נהנים מהמדינה שלנו, ואני מבין שגם אתה היית שם לפחות פעם אחת, נכון? אם לא יותר. כן, כן, הייתי מספר פעמים. מספר פעמים. מדהימה, אתה טס מעל המדבר, ופתאום... באמצע המדבר אתה רואה משהו סטייל אס וגאס, כן. ואפילו יותר, הכל חדש, ברנד ניו, ופשוט הם בנו אז, משהו מדהים שם באמצע המדבר. אז תגיד לי, יורם, אם זה ככה, ואתם הייתם שם כמה פעמים, הם מגיעים לפה, מה בעצם היתרון בהסכם שלום? הרי אתה הוצאת הודעה מאוד תומכת, מה היתרון? הרי ממילא יש פה יחסים כבר. נכון, אבל היחסים האלה היו מתחת לשולחן, הם היו פחות נוחים, הכניסה לשם הייתה בדלת צדדית, יותר קשה לעשות עסקים, היינו צריכים לתת התראה של שבועיים, שלושה לפני ביקור, ובוא נאמר ככה, כשזה על השולחן ואפשר לפתוח נציגויות שלנו אצלהם ושלהם אצלנו, העסקים יהיו קלים יותר, נורמליים יותר, וחשובה לנו הנוכחות, יש לנו... לבורסה הישראלית ובכלל למדינת ישראל הרבה מאוד מה להציע, וגם להם יש הרבה מאוד מה להציע, ובמקרה הזה אני חושב שאחד ועוד אחד יש שווה ארבע, אפילו לא שלוש. יש להם איזשהו יתרון על פני מדינות אחרות, על פני בלגיה, ארצות הברית, או שזה עוד מדינה שאפשר לעבוד מולה? תשמע, אין להם מחצבים בצורה משמעותית, בטח כן. לא יעלו. אבל יש להם את המחצב האנושי. הם מאוד מאוד פתוחים, הם מאוד מאוד מודרניים, הם מאוד מאוד משכילים, הם סוחרים טובים, סוחרים ממולחים, והם בעיקר עושים עסקים. דובאי פשוט נעשתה צומת בינלאומית, היא מתגעה את עצמה, היא מיוחדת, והכל עובר דרכה. שהוא פעם מיוחד שיש להם לענף היהלומים, ואולי גם לענפים אחרים, שהם הוציאו תקנה שלא משלמים שם מיסים 50 שנה. וכשאתה לא משלם מיסים 50 שנה, זה אבן שואבת, והתעשייה שם, ועוד בארץ, אבל... אנחנו מוקי רגולציה, והכל מקשים עלינו, שם הכל פתוח, הכל קל, okay. ואתה רואה את התוצאות. הם מזנקים, ואנחנו קצת מג'אג'יים. אבל רגע, יש פה עוד משהו, כי הם גם, אני מבין שבדובאי יש אזור סחר חופשי, וזה משהו שאתם מאוד רוצים בארץ, שיהיה פה אזור סחר חופשי בבורסה ליהלומים, ונכון, גם פניתם בנושא לממשלה, זה חלק מהיתרונות של דובאי כנראה, לא?
אמת, זה חלק מהיתרונות המשמעותיים שלה. דובאי אזור סחר חופשי, כמו שציינתי, אין שום מיסוי. אנחנו כבר מספר שנים עובדים מול הממשלה והעצנו את זה עקב הקורונה. מבקשים ליצור פה אזור סחר חופשי. אגב, לא ליהלומן הישראלי, היהלומן הישראלי ימשיך לשלם מיסים לפי הספרים, לפי חוקי מדינת ישראל. אבל ישראל מדינה מובילה, ומדינה דמוקרטית, ומדינה שאוהבים לבוא אליה, והבורסה היא בורסה משמעותית. אז אולי... עוד שנייה, ארז, כשיבוא לפה סיני ואודי, או דובאי, או בלגי, לעשות עסקים בינם לבין עצמם, ממילא הם לא משלמים מיסים היום בארץ, והם לא עושים פה עסקים, הם לא ישלמו פה מיסים. אבל היהלומן הישראלי שיעשה איתם עסקים, ישלם מיסים, ואנחנו מעריכים את זה בקרוב למיליארד שח, שיכנסו לקופת המדינה, וזאת המטרה שלנו. כן. לעשות טוב. עסקים, לשלם מיסים, ושכל הצדדים יהיה. כן. טוב, אז פטור מ-50 שנה ממיסים היהלומן הישראלי לא יקבל, אבל אני לא מאוד מקווה, ש... אני מאוד מקווה שהדרישה שלכם תתקבל, וכן יהיה פה אזור סחר חופשי. יורם דבש, נשיא בורסת היהלומים, ונשיא פדרציית היהלומים העולמית, תודה רבה לך. תודה רבה, ארז. והמון הצלחה עם הדובאים. אמן, תודה רבה. תודה רבה. כן, תראו, בסך הכל כשאנחנו מדברים על דובאי, אז נכון שהיו יחסים, היו עסקאות והיו נסיעות מפה לשם ומשם לפה, אבל כמו שאומר לנו נשיא בורסת היהלומים, זה לא אותו דבר. אנחנו מכירים את המושג הזה מתחומים אחרים, זה לא אותו דבר, זה לא כמו לפעול בצורה רגילה, חופשית, בלי בדיקות ביטחוניות, בלי התראות של שבועיים, לעשות את כל הדברים. דובאי היא צומת כלכלית מרכזית, השלום הזה מאוד משמעותי, ושיהיו עוד, שיבואו עוד אחריו. אנחנו עוברים לפרסומות קצרות, מיד חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם ניר גולדשטיין, מנכ״ל GFI ישראל, נכון? אנחנו עוד מעט נהיה איתך, ואנחנו עם טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. כן, לזכויות בעלי חיים. נכון, לזכויות בעלי חיים, כן. כן, לא לענייני, לזכויות. שעניינים, שיעקר שיש שם בעלי חיים בסוף. כן. תקשיב, אני חייב להתחיל עם משהו לא כלכלי. כן. תשמעי, הקשר שלך עם בית ראש הממשלה וגם עם יאיר נתניהו וכל מה שהוא עושה בטוויטר ואנחנו מכירים משם, זה קשר מדהים, כי עד היום טבעונות, כמו איכות סביבה, ואני מתעסק הרבה באיכות סביבה, זה היה כאילו קטע של שמאלנים. ואת בעצם באת ואמרת, רגע, יש פה ימין ואת כל בית ראש הממשלה הפכת אותו, לא יודע אם הפכת אותו, אבל חיברת אותו לנושא הזה, זה מדהים. קודם כל, לשמחתי, ראש הממשלה בעצמו וגם בני ביתו מאוד מחוברים לנושא. גם עכשיו ראיית ראש הממשלה, שרה נתניהו, התראיינה בנוגע לאלימות בגני הילדים, והיא ציינה שיש אוכלוסיות חסרות ישע שחייבים להגן עליהם, והיא ציינה גם את בעלי החיים. בעלי החיים הם אוכלוסייה באמת חסרת ישע לחלוטין. יש צורך, אני תמיד כל כך גאה להגיד את זה, שראש הממשלה היה מספיק אמיץ בשביל לקחת תקן אחד מיועציו, ולתת את התפקיד הזה לנושא כל כך קריטי וחשוב. ונושא בעלי החיים הוא ממש לא ימין ושמאל. אני חושבת שהוא חוצה מפלגות. כן. נכון להיום, אין בן אדם היום שעושה יותר עבור בעלי חיים יותר מראש הממשלה. חד משמעית. הוא ימין. זה בעיניי מדהים. גם בעיניי. עכשיו, תראי, בואי נתחיל מהצעת חוק של מיקי חיימוביץ' שהגיש בעצם יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר להפסקת משלוחים של בעלי חיים. כן. משלוחים חיים, נכון. צריך להגיד. וזה נופל בגלל שר החקלאות. נכון. למה בכלל מגישים חוק כזה? איך זה קשור לכלכלה ולמה משרד החקלאות מפיל את זה? תסביר לנו קצת. קודם כל כך, עד לפני 5 שנים, יבואו לישראל כ-200,000 בעלי חיים בפרקטיקה נוראית שנקראת המשלוחים החיים. בעצם מייבאים לישראל מאוסטרליה, שזה מסע ארוך, חודש, חודש וחצי באוניות, ממזרח אירופה, מכל מיני מקומות, מייבאים בעלי חיים חיים ושוחטים אותם כאן. לפני 5 שנים, כששר האוצר היה יאיר לפיד, הוא החליט שהוא מבטל את המכס על משלוחים חיים במטרה להוזיל את יוקר המחיה. אנחנו הגענו שנה שעברה ליבוש של
750,000 בעלי חיים. אתה יודע, אני מייסדת עמותת קירות שקופים. אנחנו פעם כדי לתעד אונייה שמגיעה עם משלוחים חיים, היינו צריכים לחכות שבוע, שבועיים. היום יש לך 7 אוניות בשבוע שמגיעות לישראל. מסע נוראי. והדבר שקרה בעקבות זה, זה שלא רק שלא ירד המחיר של הבשר, אלא הוא עלה. זאת אומרת, המשלוחים החיים גרמו לעיקור הבשר, עד אשר משרד הכלכלה נכנס לתמונה, ובעצם החליט להוריד את המכס, יחד עם משרד האוצר כמובן, להוריד את המכס על בשר מצונן, כשר, ולהגדיל את מכסות היבוא. וזה הדבר היחיד שהתחיל למתן את המחיר. רגע, אבל היום יש מכס, יש היום מכס של 12%, נכון, על בשר מצונן וכפוש, שזה בשר שמיובא כבר אחרי שחיטה לארץ, נכון? מכס של 12%, ועל משלוחים חיים אין מכס. אין בכלל. למה? למה ההבדל הזה? הבדל שצריך לתקן אותו, ועל זה אני עובדת. אני עובדת בצמוד לרשות התחרות, אני פניתי אליהם. יש לנו היום שני תאגידים שיכולים לייבא בעלי חיים. זה דבח, שהם חולשים על השוק. יש לדבח, זה מתחיל מאותם עגלים. אתה חייב להבין מה קורה היום, לדוגמה, באוסטרליה, לצורך העניין, עגלים זכרים מתעשיית החלב, אפילו לא משלמים עליהם כסף. נותנים אותם בחינם. המצב נהיה אבסורד ששווה להתעסק ביבוא הזה. כמובן שמי שיש לו ממון לייבא אותם. והידיים שלהם היא מתחילת התהליך ועד הקצה, עד הצרכן. זאת אומרת, היבוא, ההובלה, האוניות, ההסגר, בית המטבחיים הכי גדול בישראל היום. זה בית המטבחיים דבח, וגם הסופרים הם שייכים לדבח. זה דבח ובעצם תנובה, הגוף השני זה תנובה, נכון? נכון, הרוב זה דבח. כשאני רואה שיש פה בעצם במקום אחד 12% מכס, ובמקום שני אין, על אותה סחורה בעצם, בסופו של דבר. סחורה. בסופו של דבר, אז על אותה, אני קורא, במדפים, בסוף זה מגיע למדפים בסופר, אז אני אומר, רגע, זה מריח לי לוביסטים, זה מריח לי שמישהו פה רוצה להרוויח, ו... בעצם לשבור את התחרות. נכון. כי תחרות, אז תורידו מכסים על שניהם. בדיוק. ומה יקרה אם יורידו את המכס על הבשר המצונן, אז בעצם... אני פועלת מול רשות התחרות, קודם כל... אז הבשר המצונן יהיה יותר זול מה... אנחנו חייבים למשלוחים החיים? אנחנו חייבים לייצר פה תחרות, בשורה. למה זה לא קורה עכשיו? למה לא מורידים את המכס על הבשר המצונן? אז בוא אני אספר לך. אם הקואליציה בעד וראש הממשלה בעד והכל, אז למה זה לא קורה? קודם כל, בדיוק היום דיברתי עם אגף התקציבים במשרד האוצר, הוא מספר לי שכבר לפני חודשיים, כבר חודשיים, הוא מבקש את התייחסות משרד החקלאות לגבי המכסים. גם את זה הם לא תורכים אפילו להוציא תגובה לגבי הנושא הזה, ולכן אמרתי, אני לא מחכה למשרד החקלאות. ברור לי שאני צריכה לעשות את העבודה הזו בעצמי. פניתי אליהם. בעצם התמחור הזה, כל השוק וה... אני לא יודעת איך להגיד את זה, אם זה הסקר או המחקר האחרון שנעשה, היה ב-2016. אז עכשיו עובדים על דוח חדש. אנחנו נפנה למשרד החקלאות ונבקש מהם תגובה. למה משרד החקלאות בעצם... הרי משרד החקלאות אמור לדאוג לחקלאים הישראלים. החקלאים הישראלים הם אלה שמגדלים פה את העגלים. הוא אמור לדאוג להם, הוא לא דואג להם, הוא דואג ליבואנים. זה נורא מוזר. משרד החקלאות, מה קורה? אנחנו נשמח לקבל תשובה וגם נפנה להם אחרי התוכנית. אבל אנחנו אליך... ניר גולדסטיין, מנכ"ל יפה כן, ישראל. כן, ניר. כן, יפה. בסדר, החזרת לי. אתם בעצם עוסקים בבשר מתורבת, נכון? אני קראתי, זה בשר מהונדס, עד שדיברתי עם טל, והיא אמרה לי שזה בשר מתורבת בעצם. בשר מתורבת זה אותו בשר שבעצם לא בא מן החי, אלא מהונדס במעבדה, נכון? תלוי. הוא מגיע מהחי, אבל בסופו של דבר אתה יכול לאכול את הבשר כולו, ללא צורך של לגדל את החיה ולשחוט אותה בסופו של דבר. יש כאן יתרונות אדירים שהם כלכליים, בריאותיים וסביבתיים, וכמובן גם התחום שטל עוסקת בו, זכויות בעלי חיים. בעלי חיים לא נפגעים בתהליך. מחיר, זה יהיה יותר זול או יותר יקר מבשר רגיל? חד משמעית יותר זול. יש פה כמה פקטורים שצריך לקחת בחשבון, אבל קודם כל, הטכנולוגיות הן מעבר לבשר מתורבת. בשר מתורבת, כמו שאמרתי, אתה לוקח דגימה מבעל החיים ומגדל בשר אמיתי ללא צורך בבעל החיים. היום יש עוד שתי טכנולוגיות מובילות. בשר מהצומח, שבו אנחנו לוקחים רכיבים מהצומח שכבר קיימים ומרכיבים איתם משהו שנקרא ביומימיקרי. אנחנו מחקים את מה שקיים בחי על ידי הצומח. ועוד טכנולוגיה שנקראת פרמנטציה, שאני לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה ייצור של סופר רכיבים לתעשיית המזון. השילוב של שלושת הטכנולוגיות האלה הולך להביא לנו מזונות יותר זולים גם. ואתם? הטעם מעולה. יש, כן? כן. אותו לא, דבר? יש כל מיני מוצרים שקיימים היום כבר בשוק. אתה יכול להיות מוצרים כמו הביון בורגר, או האימפוסיבל בורגר בארצות הברית.
ביון נחשבת להנפקה הכי טובה בנאסדק ב-2019. זה לא משהו עתידי. מתי זה מוכן? אז זהו, זה כבר כאן. לא, מסחרי. מסחרי, אני אומר, מוצרים מהצומח כבר קיימים בשוק, נמכרים במאות מיליארדי דולרים. סליחה, מאות מיליוני דולרים. תן לי דוגמה למוצרים, למה אני לא מכיר? תן לי דוגמה למוצרים. ביון בורגר, שאני מזמין אותך לבוא לאכול פה עכשיו אחרי התוכנית, יש לך בירושלים בכמה מסעדות. אני ביקשתי מיטל להביא לפה משהו לתוכנית, והיא לא הביאה. אני רק רוצה להגיד בנוגע לביונד מיט, החברה הזו יצאה להנפקה בבורסה בשנה שעברה, תוך שבוע היא ריבעה את עצמה. זה הגיע, התחיל מ-23 דולר למניה, והגיע בפיק שלה ל-250 דולר. היום העולם צועד, ההשקעות של כל חברות המזון הגדולות ביותר, מושקעות במאות מיליוני דולרים, בדיוק בנושא שמה שניר מתעסק בו, מהסיבה הפשוטה שאנחנו מבינים שהעולם הזה מצומצם. אנחנו לא נוכל להמשיך לגדל בעלי חיים באופן הזה, המשאבים שלנו פשוט מתקלים, אם זה אדמה, אם זה מזון צמחי. היום 80% מכל המזון הצמחי מועבר לבעלי חיים במשקים. לא לילדים רעבים באפריקה, לא לילדים רעבים בישראל, והעולם עושה חישוב מחדש, ומישהו חכם כלכלית, דרך אגב, תנובה, אני מדברת לך לא על חברות טבעוניות, להפך, דווקא החברות שעוסקות בנושאים מן החי, בעצם משקיעות המון המון כסף, כי הן יודעות שזה עתיד. וגם ראש הממשלה תומך תמיכה מלאה בנושא הפוטק, ואנחנו עוד נעשה דברים מהממים ביחד. אני חייב להגיד לכם משהו. קודם כל, שלח לי כתובות של מקומות כאלה, ואני אשמח אפילו לפרסם אותם. זה דבר ראשון. אני הייתי צמחוני שנה, לא בגלל שאני לא אוהב בשר, אני כן אוהב, אבל בגלל ההתעללות בבעלי חיים. כשתנובה רצתה להנפיק, אני פרסמתי מאמר שאמרתי שאני לא אקנה מניות של תנובה אם היא תנפיק בגלל ההתעללות בבעלי חיים שהיה את כל הדברים האלה שם, ובכלל אני עד היום מתקשה, כאילו אני לא קונה במקומות שאני יודע שיש בהם התעללות, אבל אני נורא נורא אשמח כשזה יהפוך להיות מסחרי בסופר, אתה יודע, שיהיה כזה בשר מתורבד בסופר וזה, זה יהיה, אני אקנה, אני אהיה לקוח באחד משמעית. בשר מתורבד בדרך, אבל אני רוצה להגיד לך, כן, משפט אחרון, כי אנחנו צריכים לסיים. ישראל היא כבר היום מעצמה בתחום המחקר והחדשנות בתחום. יש לנו פה 100 סטארט-אפים שעוסקים בתחום הזה בישראל, ואתה מוזמן איתי לבוא לסיור לראות מה הם מייצרים. בעזרת טל וראש הממשלה, אנחנו הולכים לעשות תוכנית לאומית שתשים את התחום הזה בראש סדר העדיפויות, ולא יהיה לנו פה רק חדשנות וסטארט-אפים, אנחנו גם נייצר פה תעשייה בתחום. מדהים, אני לקוח. עם משרות בתחום. אני לקוח. יאללה, בוא. טל גליבה, יועצת ראש הממשלה לענייני זכויות בעלי חיים, נכון? אמרתי את זה, נכון? כן, אני רק רוצה לציין משהו, אני רק אחת התמונות רצות ברקע. זה לא מצב של בעלי החיים בישראל ולא בעולם. אלה תמונות של פרות יפות ונחיות. צהל העבירה לנו תמונות, ובמערכת פה החליטו לטובתכם לא להקרין אותם, צריך להגיד את זה. וניר גולדשטיין. סליחה, ניר גולדשטיין, אני ממש מתנצל על זה. תודה רבה גם לך מחברה GFI. GFI. תודה רבה לך, תודה רבה לך טל. אנחנו עוברים לפרסומות, יישארו איתנו ענייני נדל"ן מאוד מעניינים בהמשך. אנחנו חוזרים לדובאי, אבל בתחום הנדלן, ובתחום הנדלן הישראלי, ואנחנו עם ניר שמול, מנכ״ל סניר נדלן. מה שלום? מיודענו צריך להגיד. לגמרי. ערב טוב. תודה רבה. טוב, אתה, האמת הפתעת אותי. האמת הפתעת אותי, כי אני יודע שהיחסים עם דובאי, עכשיו יש כל מיני שיעלומים, וקצת תעשייה, ויבוא של מזון, וכל מיני דברים כאלה, ואתה בא ואומר בעצם, שיזרום לפה הרבה כסף, סכומים מאוד משמעותיים לנדלן בארץ? תראה, אפשר לראות מה קורה היום בארצות הברית ובאירופה. מרבית השחקנים הגדולים שמשקיעים היום בארצות הברית ובאירופה, בנכסים מניבים, במלונות, בלוגיסטיקה, זה חברות מהאזורים הללו. כלומר, חברות מסעודיה, מאיחוד האמירויות, מאבו דאבי, זה חברות עם המון המון כסף. הנפט שמוכרים לא רק נשאר במדינה, הם מוצאים ומשקיעים אותו, ולכן אחת ההשקעות הגדולות שיהיו זה נדלן, נדלן, נדלן. הרבה יותר בתי מלון, הרבה יותר מרכזים לוגיסטיים, ואני אספר לך כבר סוד. אני מכיר מספר חברות ישראליות שפנו להם חברות כרגע מאיחוד האמירויות ממש בשבוע האחרון והציעו להם לעשות שיתופי פעולה במדינות שלישיות שעד היום ישראל לא פעלה בהם. תחשוב מה הפוטנציאל, לא רק פוטנציאל לפעול בישראל, אלא גם לעשות דברים משותפים במדינות שעד היום ישראל לא יכלה לפעול בהם. טוב, רגע, אני משנה את דעתי, אני נגד ההסכם, עד עכשיו הייתי בעד ההסכם השלום, אני נגד. תגיד, אין מה למכור להם, על מה אתה מדבר? זה אומר שמחירי הנדלן ימשיכו לעלות, ואתה צודק, נכון? בדיוק, על זה אני מדבר. ותחשוב דבר נוסף, אי אפשר היה לעשות את ההסכם הזה בלי הסכמה סעודית.
סעודיה זה ממנהיגת העולם הסוני, וזה אומר שלפחות מיליון תיירים בשנה יגיעו לישראל כתוצאה מההסכם הזה. צריך להבין את הפוטנציאל. הפוטנציאל הוא לא רק לנדלן, אלא גם דברים שסובבים את הנדלן. בתי מלון, לוגיסטיקה, ישראל היא שער לעולם, ואני חייב לומר, מי שמכיר ויודע, זה כמו פילגש שאחרי 6-7 שנים שפעלו באותן מדינות, יצא פתאום לאור. מה שאתה רואה כרגע על הסכמים שמתפרסמים, זה הסכמים שנחתמו כבר בעבר, רק עכשיו יש את הרשות לפרסם אותם, ואני אומר לך שיש גם הסכמים שקשורים לנדלן. אוקיי, ומה זה, בוא, איזה סוגי נכסים, על איזה סוגי נכסים אנחנו מדברים? מלונות, קניונים, נכסים מניבים. חנויות, דירות גם. כן, תראה, נכסים מניבים. צריך להבין שבאמת ההשקעות של הקרנות הסעודיות... נכסים מניבים זה גם דירות. זה גם דירות, כן, אפשר, מחסור גדול מאוד, והם משקיעים הרבה מאוד כסף, אפשר לראות גם באירופה וגם בארצות הברית. ואני אומר דבר נוסף, יכול להיות שאותם אנשים גם ישקיעו גם בחברה הערבית, אגב, ולא רק בחברה של הישראלים היהודים, גם בחברה הערבית. אפשר גם להבין מה הולך להיות בירושלים. אל-אקצה זה מושג מאוד משמעותי בעולם הסוני, ויש פה פוטנציאל גדול מאוד, ולהערכתי גם כל ההשפעה של ההסכם הזה, אם ירצו להראות לעומת הקטרים שתומכים גדול בחמאס... גדול למה, לקנות דירות איפה? ברובע המוסלמי? כן, לגמרי, במקומות כן. כמובן שנמצאים בעיר העתיקה, שקרובים לירושלים, כסף ענק הולך להיכנס לכאן, והפוטנציאל בנדלן הוא אינסופי. מדהים. טוב, צריך להתחיל לבנות. להתחיל לבנות יותר ויותר. להמשיך יותר ויותר. כי לפי מה שאתה אומר, זאת אומרת, דברים כאלה יעלו את מחירי הנדלן משמעותית. חד משמעית, לגמרי. עכשיו, רכישה של מלונות זה בעצם אולי גם בנייה של מלונות, זה פיתוח ענף התיירות, אם יבואו יותר תיירים, כי ענף המלונות והתיירות עכשיו הוא ככה מאוד בבעיה במשבר הזה. תראה, משבר הקורונה בסופו של דבר ייעלם. עוד שנה, עוד שנתיים, הקורונה, אני מניח, יהיה חיסון, יתהיה מאחורינו. העולם ממשיך קדימה, ומי שהיה באותן מדינות יודע מה הבתי מלון ומה הרמה של אותם בתי מלון. צריך הרבה יותר בתי מלון של יוקרה בישראל. הם מרגילים למשהו מסוים, יודעים לשלם, והכסף שם הוא לא הבעיה. אוקיי, שיבואו ויבנו. תגיד לי עכשיו, בפריפריה אנחנו רואים, קונים דירות, בעצם חזרנו לפני המשבר מבחינת... סי של רכישת דירות, סי של רכישת דירות בפריפריה, הרבה מאוד משקיעים. כתוצאה מהורדת המס, קונים כרגע דירות, והם קונים בעיקר לא באזור המרכז, אלא באזורים זולים יותר. אפשר לראות הרבה מאוד עסקאות. מי קונה? אני רוצה לחלק את זה לשניים. אחד, משקיעים חזרו לשוק במספרים הרבה יותר גדולים. מס הרכישה ירד מ-8% ל-5%, דיברנו על זה גם בעבר. אנשים אמרו שזה לא ישפיע, אתה יודע, כל כך, והנה זה כן משפיע. אבל מה אנשים יעשו עם הכסף? הבנק הרגע הריבית היא מאוד מאוד נמוכה, הם רוצים להשקיע אותו, זה השקעה חכמה לטובת הילדים, לטובת הדור הבא, ולכן הם משקיעים בעיקר בפריפריה, כי המחירים שם הרבה יותר זולים. וגם דבר נוסף, גם זה זוגות צעירים שחיכו הרבה מאוד זמן למחיר למשתכן, כאשר הבינו שתוכנית מחיר למשתכן כנראה הולכת וגובעת, חזרו לשוק וחזרו לקנות דירות, וזה עושה תופעה, כי אותם זוגות צעירים קונים את הדירות של משפרי הדיור, שקונים דירות חדשות מקבלנים. מדהים. ותגיד לי עכשיו, אוקיי, אז פה בעצם משבר הקורונה חלף. חזרו לקנות דירות, אמנם רק בעיקר, לא רק, בעיקר בפריפריה, אבל חזרו לקנות דירות, אבל נתון מדהים נוסף, גם מחירי השכירות עולים. לגמרי, כי באותה תקופה... ופה גם במרכז. נכון, כי באותה תקופה שאנשים לא קונים דירות, כי היקף העסקאות בפריפריה מאוד מאוד עלה, ודווקא במרכז קצת ירד, הפתרון המרכזי לאותם אנשים, כי תחשוב שמרבית האנשים העצמאים חיים בעיקר באזור המרכז. מרבית האנשים שיצאו לחל"ת חיים באזור המרכז. באותה תקופה הם חששו לקנות דירות, ולכן הלכו לשכור דירות, וכמובן בעלי הנכסים העלו את המחירים, ולצערי, למרות משבר הקורונה, ולמרות כל הציפיות לירידת מחירים בנדלן, המחירים רק הולכים ועולים. ואתה צופה שימשיכו לעלות? לצערי, אני אומר, בתור אבא לשלושה ילדים, אני צופה שהמחירים ימשיכו לעלות. ימשיכו לעלות גם בפריפריה וגם במרכז? גם בפריפריה וגם במרכז, כי אנחנו יודעים הרבה פעמים, כשקורה משהו בקצוות, הוא אחר כך גם משפיע על המרכז. ולכן אני חושב שגם במרכז נראה עליית מחירים, וכמות העסקאות תגדל. עוד דבר נוסף, אני חושב שהסגר שהיה בחודש מרץ ואפריל, גרם להרבה אנשים להישאר בבית, ואז הם רוצים כמובן לקנות, ועלייה נוספת. ניר שמול, מנכ״ל סניר נדלן, מעניין, סקירה מעניינת, גם דובאי, גם המחירים פה, ונראה שכאילו משבר הקורונה... לא הגיע לנדלן. בנושא נדלן קצת חלף, הוא הגיע, אבל הוא קצת חלף. פסח. מה שהבעיה פה זה בהיצע הדירות, לא רק, אנחנו מדברים על זה כל פעם, ארז, זה נכון. אבל כן, תודה רבה, ניר שמול. אנחנו סיימנו להיום אחרינו ריקלין, ואחר כך מהדורת החדשות עם שרה בק. אנחנו נהיה פה ביום חמישי הבא בשעה 18:00. להתראות.